חוזרים אל הכנסת, נגיד עכשיו שלום לחבר הכנסת אמיר אוחנה. שלום דנה ושלום לצופים, כבר לא משעמם, אה? לא משעמם אף פעם איתכם. ישבת היום לימינו של ראש הממשלה בישיבת עשייה. באיזה מצב רוח הוא יוצא היום לקרב הבחירות? אני חושב שהוא בהחלט נקרא לזה דרוך לקראת הבחירות האלה. אנחנו לא חושבים ששום דבר בכיס שלנו. אנחנו, כפי שעבדנו קשה מאוד, כפי שראש הממשלה עבד קשה מאוד כדי לזכות באמון הציבור, גם בבחירות האחרונות, גם בבחירות שלפניהן, אנחנו נעבוד קשה כדי לזכות באמון הזה שוב. אני חושב שאנחנו ראויים לו. אני חושב שהאופן שבו הממשלה הזו הוביל את מדינת ישראל לשיאים דיפלומטיים, אנחנו בקשרים דיפלומטיים יותר מדינות מאשר אי פעם, אנחנו בקשרים מצוינים עם הממשל האמריקאי, ארצות הברית של אמריקה, עם הממשל הרוסי של פוטין. אוקיי, אבל בוא נדבר, חבר הכנסת אוחנה, בעצם על הדברים שמפריעים לכם. יושב הציבור בבית ושואל את עצמו, רגע, על מה הלכנו לבחירות כדי לקבל בערך את אותה ממשלה, אולי עם כמה פנים חדשות? תראו, אני אמרתי היום בישיבת עשייה לראש הממשלה מה בעיניי צריך להיות אחד הדגלים שאנחנו נוביל בבחירות האלה, וזה המאבק המשפטי, כלומר מאבק בין המערכת המשפטית שכוללת את בגץ ואת היועצים המשפטיים שמבקשים לנהל כאן שלטון משפטנים, לבין נבחרי הציבור שמבקשים לכונן כאן דמוקרטיה. זה לדעתי צריך להיות אחד הדגלים. דגל נוסף, כמובן, אנחנו רואים את חוק הגיוס. חוק הגיוס שהיה אמור לעבור בקולותיהם של לפיד וליברמן, ולהביא ליותר שילוב של החרדים בחברה הישראלית, ובסופו של דבר, לפיד פשוט חזר בו, אחרי שהצביע בקריאה הראשונה על אותו חוק ממש, ואמר כמה זה חוק חשוב וכמה זה חוק שצריך לתמוך בו. צריך גם לציין כמובן את אביגדור ליברמן, שפרק במו ידיו ממשלת ימין. הוא זה שפרש מהממשלה, לא לפיד. אני חושב שגם את זה הציבור הימני צריך לזכור לו. אוקיי, חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך.